שלום, תפארת ישראל, פרק ד', דיבור המטריל ותעמיק יותר בעניין זה. מה זה עניין זה? אנחנו דנים בזה שמצוות לא תעשה, זה שמירה על סדר המציאות. סדר המציאות שהשמש מסדר בעולם הגשמי, ולכן יש 365 לווים, וגם האדם הוא שומר על הסדר הרוחני. ותעמיק יותר בעניין זה ותבין הקשר העמוק בין האדם והשמש, ש 365 גם פה שזה עניין של שמירה על הסדר. אבל למה דווקא השמש הוא הסדר, ולמה דווקא האדם הוא הסדר? כי השמש הוא מושל בעולם, כמו שאמרה כתוב, לממשלת היום. אבל האור הגדול לממשלת היום. השמש הוא קובע מתי יום, מתי לילה, כל סדרי הטבע. ואדם מושל בנמצאים גם כן. הוא מושל על המציאות. איך הוא מושל? כדכתיב, וירדו בדגת הים ובעוף השמיים, ודבר זה מבואר. מבואר לאל. לאל, נעשה אדם בצלמנו וירדו בדגת הים ובעוף השמיים. השליטה של האדם על דגת הים ועוף השמיים היא שליטה רוחנית. לא בגלל שהוא יותר חזק מהעוף, מהדג, מהפיל, מהאריה, אלא הוא יותר חכם, הוא יותר מוסרי. לכן הוא שולט. כשאדם לא מוסרי, כשהוא מקולקל, כתוב בכללות, בעלי החיים מתנפלים עליו. לא מפחדים ממנו. כשהוא מוסרי ועליון, הוא שולט עליהם. זה לא אותו סוג של שליטה, כמו השמש. אבל השמש שולט. בגלל שזה סדר טבעי מדעי, ואדם שולט בגלל הצד הרוחני שלו. המושל האחד, השמש, הוא מושל גשמי. כי השמש היא גשמית. אמנם כתוב שהאור שנברא ביום הראשון, עמד הקדוש ברוך הוא וגנזו לעתיד לבוא, אז זה לא אור השמש. אור השמש לא גנוז לעתיד לבוא.
זה האור הרוחני. ויאמר אלוקים, אלוקים יהיה אור ויהיה אור, זה האור הרוחני. זה לא אור השמש. כי הרי השמש רק נתלה ביום הרביעי. אז לא להתבלבל ולהכניס פה מדע. אז האדם יש לו שליטה במושל השני, הוא נבדל. נבדל ולועזית, מטא פיזי, מטא מעל, פיזי הגשמי. נבדל מהגשמי. כי האדם אינו גשמי גמור. האדם הוא לא רק גשמי. הוא גם גשמי, הוא גם רוחני. יש לו גוף ויש לו נשמה. לכן הוא שולט על הגשמי. הן בנשמתו האלוקית. בגלל שיש לו נשמה אלוקית. אז הוא לא רק גשמי. שיש לו נשמה קדושה. ואין מצד שנאמר בו, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. אז גם יש לו נשמה אלוקית, ויפח באפיו נשמת חיים, וגם הוא בצלם אלוקי. בצלם אלוהים זה אומר שגם הגוף עצמו? גם הגוף. הוא נבדל מהחומר. גם הגוף, הוא נבדל מהחומר. הוא אומר את זה בהמשך. אז האדם, אומר המהר"ל במקום אחר, לכן יהושע בן נון יכול להעמיד את השמש. כי השמש היא גשמית, ויהושע בן נון הוא גם גשמי וגם שכלי. במדרש. אמר לו השמש, כלום? קטן אומר לגדול אמנו דום? אני נבראתי ברביעי, ואתה נבראת בשישי, ואתה אומר אליי דום. אמר לה יהושע בן חורין קטן, שיש לו עבד זקן, אינו אומר לו שתוק. אתה יותר זקן ממני, אבל אתה עבד, ואני בן חורין. למה השמש היא עבד? כי היא בעלת חומר. לכן הוא קורא לה עבד. החומר הוא עבד. הוא חומרי. שבו לכם פה עם החמור, עם הדומה לחמור. עבד. ומה שבן חורין זה השכל, הקדושה, התורה, המצוות, חרות על הלוחות. החומרי משועבד לשכלי. לכך היה מושל יהושע על השמש ועל הירח. הצדיק הוא יותר מהשמש. השמש היא גשמית, משועבדת לשכל. לפני זמן מה גילו גנים במוח, גנים באדם ובשימפנז. 97% אותם הגנים. ולכן כלום. סימן שאדם בא מהשימפנז או שניהם באים מאותו. אז מה? כבר כתב הרב שמשון לפני הרש. גם אם אתה בא מן הקוף,
זה לא אומר שיש לך מצוות כיבוד דוויהם. לקוף. מה נעשה? ובא למוח שאדם בא מן הקוף, זה יחסית טוב, הוא בא מן האמבה. אז יש לך כיבוד דוויהם לאמבה, ולחיידקים, ולאפר. זה בא מן האפר. אם זה אפר ארץ ישראל, זה משהו אחר. ודאי צריך כיבוד דוויהם. מה זה משנה? אמר עליו הרוקיסטאט לפני כן שאיזה רופא אליל, הוא בכלל אמר שזה לא שייך, איברים אחרים לגמרי. נכון. לא שזה איברים של כל זה, משהו אחר לגמרי. זה משהו אחר. למה זה משהו אחר? כי הצד, ההבדל, איך אומרים? יחי ההבדל הדק. ההבדל הקטן עושה שגם הדומה הוא אחר. למשל הרמב״ם, באיגרת תימן. סוס ופסל של סוס. נפלא, נפלא, נפלא. אבל אין מה לעשות. זה סוס, זה פסל. יש מוזיאון שעבה. יש דמויות של שעבה. אתה נכנס שם, אתה לא יודע מה שעבה, מה בן אדם. אז מה? כלום. יש רק הבדל קטן. שזה יש לו נשמה, וזה אין לו. וההבדל הקטן הזה עושה שגם הדומה הוא שונה. לכן הגוי יכול לאכול טרף, ואתה לא. אז אם זה לא טוב לגוף, כי הרי אוכלים בגוף, לא אוכלים בנשמה. נכון? לגוף הזה ולגוף הזה. זה שמונה פרקים פרק א'. האם הנפש אחת, כמו הפילוסופים, או כמה נפשות, כמו הרופאים? יש לי נפש דומם, נפש צומח, נפש חי, נפש אדם, וכל אחד נמצא. בלי חיבור עם אחרים, כלומר, בתוך צמח, אני כמו כל צמח. אבל נוסף לכך, יש לי נפש דומם. דומם כמו כל דומם, צמח כמו צמח. כל חי, אני כמו כל חי, הבהמה. אבל בתוך צמח, אני דומה לצמח. ובתוך בהמה, אני דומה לבהמה. ונוסף לבהמה, יש לי גם נפש שכלית. אבל הנפש הבהמית שלי היא כמו הנפש הבהמית של הבהמה. אלא יש לי כמה, יש לי מגירה. עם חומש, עם פנקס, עם עיפרון, עם סנדוויץ', ולא לא קרה בזה לזה. לא נכון, אומר הרמב״ם. אתה לא אוסף של ארבע דברים. אתה אחד. ואם אתה עושה עבירות, בנפש הבהמית, זה פוגם בנפש השכלית. ואם אתה נפש שכלית, אתה תגיד מה ההבדל? אני אוכל והסוס אוכל. הוא אומר, נכון, זה אותו אוכל, זה אותה אכילה, אבל זה לא אותו אוכל. פה זה אדם שאוכל, פה סוס אוכל, פה אדם מתחתן, פה סוס מתחתן. יכול להיות שמבחינת התיאור הביולוגי זה אותו מתחתן. אבל סלע מי עומד מאחורי זה? לכן, האדם יש לו נשמה קדושה. וכן מה ראינו, יש לו נשמה קדושה. והנשמה היא לא חומרית. מה שמנוגד למה שנקרא עכשיו, מדעי המוח, מדעי המוח. יש הרבה ניתוחים על המוח,
המוח פועל על פי קטנים מסוימים, וזה מה שאתה. ולכן, אין לך בחירה חופשית. כמו כל עבר שבאדם, אין לו בחירה חופשית. הוא פועל על פי כללים. גם המוח פועל. המוח שלך, יש לו מבנה כך וכך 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 וכך, ועל פי זה אתה מתנהג. על פי מה אתה מחליט מה לעשות? על פי המוח. אם כן, אין לך בחירה חופשית. כן, רק שכחת שיש לאדם נשמה. זה הכל. אבל אני לא רואה את הנשמה. אתה לא רואה. אז מה? המורה אמר בכיתה, ילדים, אתם רואים את השולחן? כן. יש. אתם רואים את הכיסא? כן. יש. אתם רואים את האלוהים? לא. אין. אז ילד כאן, אתם רואים את השכל של המורה? לא. אין. אני לא רואה את השכל שלך. רואים שכל? לא, אבל במוח יש איזה... ודאי, במוח אתה רואה כל מיני דברים, אבל אתה לא רואה שכל במוח. אתה לא יכול לצלם שכל. אז מה זה אם אתה לא רואה? אם כן, הנשמה היא דבר נבדל. היא לא בגוף. היא דבר אחר לחלוטין. אז זה באמת שאלה גדולה. איך הנשמה שהיא רוחנית, היא גרה בגוף שהוא גשמי? תשובה, זה תשאל אחרי השירותים. אשר ברית המורה, נקרא בני החמי ובני ובני, אה? פלא. רופא חול בזר הוא מפליא לעשות. איזה פלא? שולחן ארוך, וב, רמה, קושר דבר רוחני ודבר גשמי. קוראים לזה הבעיה פסיכופיזית. איך הדבר הנפשי והדבר הפיזי נדבקים יחד? אני לא יכול להדביק יחד שני דברים שונים. תדביק לי יחד שולחן ו... כל קריאה של תרנגול. תדביק לי יחד כוס ואהבת אשתך. אני לא יכול להדביק. זה דברים שונים. אז איך אתה תדביק באופן שמה? שנקרא הבעיה הפסיכופיזית. הרי מה אומר? כבר הרמב"ן אמר את זה. זה פלא. הפילוסוף דקארט אמר, הנשמה היא נמצאת בהיפופיזה, יותר את המוח. קוראים לזה שטויות. אמנם הוא היה פילוסוף גדול, אבל גם פילוסוף גדול. לפעמים אומר שטויות. הנשמה נמצאת ביותר את המוח, בהיפופיזה. למה דווקא שם? לא יודע. כי זה קטן, צדדי, חמוד, לא יודע, לא יודע. אבל אם. אבל אדם יש לו נשמה. מאמר של הרב סעודה, החיות הישראלית, הסברים מכניסטיים, חומרניים, שאין נשמה, אין נשמה. אז איך אתה מסביר את כל היצירות הרוחניות, המופלאות של האדם, אם אין לו נשמה? נו, באמת. הסוס, השימפנז, זה עושה דברים כאלה. זה הבל. זה כמו הסיבה שהרמב"ם קרא לנדרים הפלאה. שנדר מקדש הפה של יד האדם, של הקדוש. הפה של האדם מקדש למצוא. יוצר קדושה. זה נקרא הפלאה. כן, יוצר קדושה. על ידי הנדר אתה יוצר מצווה מדאורייתא, איסור דאורייתא וכן הלאה. אם כן,
ויפח באפיו נשמת חיים. בספר התניא הוא מביא בשם הזוהר, מן דנפח מתוכי נפח. זה בזוהר. בזוהר שלנו זה לא נמצא. הייתה לו הוצאה אחרת. זאת אומרת, יש משהו אלוקי פנימי באדם, שהוא נפח בו נשמה. זה כתוב בספר הקנה, זה ספר קדמון של רזי תורה. אבל הוא אומר בזוהר, טוב, מה זה משנה? אז הנשמה היא חלק אלוקה ממעל. בספר התניא אומר חלק אלוקה ממעל ממש. כלומר, אל תגיד זה מליצה. לא, זה לא מליצה. זה כפשוטו. אז לאדם יש לו נשמה קדושה. אין מצד שנאמר בו כי בצלם אלוקים עשה את האדם, ו... אז מה זה שונה? כי צלם אלוקים חל גם על הגוף של האדם. כמו שאמרנו, שאמר רמב״ם, שהאדם לא, אין לו כמה נפשות, יש לו נפש אחת. הכל בצלם אלוקים. לכן, אתה לא יכול לומר, התורה זה רק רוחני. לא, זה גם מצוות מעשיות. רב אחד רפורמי אמר לרב אורתודוקסי בגרמניה, לא זוכר מי, לא הרב דוד צבי הופמן, אתם יהודים של הבטן, כשרות, איזה באוך יודן, אנחנו יהודים של הרוח, גייסט יודן. ענה לו, לא ידעתי שאתם לא אוכלים. אז אדם, אם הוא לא היה אוכל בכלל, אז הוא כולו רוח, גייסט. אבל הוא אוכל. אז גם זה צריך להיות קדוש. האכילה. צלם אלוקים חל גם על הגוף של האדם. אז יש דבר אלוקי שנמצא באדם גם בגוף. אמנם הגוף, הרב קוק באיגר בתשובה אחת בדעת כהן, האם מותר לעשות פסל של אדם? הוא אומר לא, אסור. לא תעשה לך כל תמונה וזה. אבל אם זה ביוסט, כלומר, מהחלק העליון, אפשר. תשובה לבצלאל, בית ספר, אומנויות. עובדיו גם זה כולה, גדולה מאוד, אבל הוא מתיר. לא מאחד, הייתי במוזיאון, והיה מחלקה של פסלים, 99% מהפסלים זה פסלי אדם. לא סוס, או הר, או רכבת. אז הבנתי, אם אתה לא נותן לו לפסל אדם, הרסת לו את הכל. לכן הוא חיפש כולה. והוא אומר, עיקר צלם אלוהים בפנים. אז זה לא נורא שאתה רק מפסל את הפנים, ולא את הרגליים וזה. אבל גם הרגליים. והידיים הם בצלם אלוהים, אבל העיקר זה בפנים. הרי יש מצוות על הידיים ועל הרגליים ועל הברית מילה. על הכל יש מצוות. אלא צלם, עיקר צלם אלוהים בפנים, או צלם אלוהים ניכר יותר בפנים וכולו.
אפשר לומר דבר כזה. אבל לא שאין סלם אלוהים ברגליים ובכל מקום שבגוף. אם כן, יש אור אלוקי ששורה על האדם. גם הגוף שלו בצלם אלוקי. אז איזשהו שאלה ידועה, של התוארים הגשמיים של הקדוש ברוך הוא. יד השם, עיני השם, רגלי השם. הרי ודאי שאין לו. טוב, אומר הרמב״ם. דיברה תורה כלשון בני אדם. אבל בספר עבודת הקודש, לרבי מאיר אבן גבאי, הוא אומר בכיוון השני, דיברה תורה כלשון אלוקית. לא שהקדוש ברוך הוא קצת דומה, יד, רגל, אתה קצת דומה. הרגל, היד, זה, זה אצל הקדוש ברוך הוא. והיד שלך, הרגל שלך, היא קצת, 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 מעין מה שיש למעלה. אתה בצלם אלוקים, לא אלוהים בצלם האדם שדיברה תורה. אז היד הקדוש ברוך הוא, יש לו יד, יש לו רגל. הרי כתוב בתורה, יד השם, רגלי השם, אף השם, עיני השם. זה דבר אחר לגמרי ממה שיש לנו. ומה שיש לנו זה קצת מעין מה שיש אצל הקדוש ברוך הוא. אז יש, אפשר לומר, יש נשמה קדושה ששוכנת באדם. ואפשר לומר דבר יותר חריף, הוא בצלם אלוקים. כלומר, יש, כי יש בצורתו עניין אלוקי למי שמבין רזי חוכמה. כמובן, אנחנו לא מבינים רזי חוכמה, אבל זה הכוונה שלו לומר. מה שאומר רבי מאיר אבן גבאי בספר עבודת הקודש, זה מובא ברמב"ם, בנפש החיים, בהוצאה הגדולה עם הרבה הרבה תוספות, כי הוא מתייחס לזה בקיצור, בנפש החיים, על התוארים האלוקיים, אז הוא מזכיר בקיצור את זה, ובסוף הוא מעתיק בספר עבודת הקודש, רבי אבן גבאי. זה סודות עליונים, שאיברי האדם הם כנגד האיברים העליונים. טוב, אבל לא משנה לעניינים, זה לא הנושא שלנו. הנושא שלנו הוא לדעת שאדם הוא נבדל. למה הוא נבדל? נשמה אלוקית. למה הוא נבדל? סלם אלוהים. אתה רוצה תגיד ככה, אתה רוצה תגיד ככה, אתה רוצה תגיד שניהם. לא משנה הנוסח. הוא נבדל. מכל מקום, על כל פנים, יש באדם עניין נבדל. אתה רוצה הוא נבדל בגלל נשמתו, אתה רוצה הוא נבדל בצלם. עכשיו בעידן המודרני, אתה צריך לכבד אדם, כל אדם, כי הוא נברא בצלם. רגע, בצלם מה? זה, זה, זה משפט לקוי מבחינה תחבירית. אדם נברא בתמונה של מה? בתמונה של אדם. אז לא אמרת כלום. בצלם אלוקים. אבל הוא אתאיסט. אז מה אתה אומר אדם נברא בצלם? שבילו תנועה בצלם, תנועה בצלם. הם מצלמים בצלם, מצלמים את החיילים כדי לעשות להם צרות. מה הם עושים? אדם נברא בצלם, הכוונה עם מצלמה. בצלם אלוהים. אז לא רק שלקחו הדבר הכי עליון וחילנו אותו, אלא גם זה משפט חסר משמעות.
אתה רוצה לומר במושגים חילוניים שאדם הוא חשוב, תגיד, יש לו מוסר, יש לו זה. הרי כי אלו שני דברים מחולקים. האחד הוא המושל, השמש, יש לו חשיבות גוף, כלומר השליט הכי גדול מבחינה חומרית על ההוויה זה השמש, שמנהל את כל מערכות הטבע, מסובב את הכל, מחמם את הכל. אם השמש לא יחמם, פה יהיה מינוס 273 מעלות, מה שנקרא אפס המוחלט, כולנו נקפא. ואם הוא יהיה יותר חם, כולנו נתבשל. זה פרופסור אמר בהרצאה, שעוד מיליארד שנה השמש תהיה כל כך חמה, שכל כדור הארץ יימס. איך אתה אמר, מה אמרת, אדוני הפרופסור, עוד כמה זמן? מיליארד שנה. חשבתי מיליון שנה. גם אמרתי בשיעור שהגלקסיה שלנו היא אמורה להתנגש בגלקסיית אנדרומדה. וזה לא נעים להתנגש עם גלקסיה. אז הוא שלח לי מיכאל זל במחקר של המכון ויצמן, הם לא ממש התנגשו, יעברו על יד. אמרתי לו, הרגעת אותי, כי זה עוד 4 מיליארד שנה. אמרתי לאשתי, הייתי בלחץ, לכן התעצבנתי עלייך, כי צריך להתעצבן על מישהו. עכשיו זה לא יתנגש, כי את רואה קרוב, מכינה אוכל לשבת, וזה. אני יותר משכיל ומכין דברים לעוד 4 מיליארד שנה, אבל זה מבט יותר משכיל. לא, בקיצור, אז כתבתי לו, הרגעת אותי. זה לא נתנגש, אבל זה לא יעזור, כי אחרי מיליארד שנה הכל יימס פה. אז כשהכל יימס פה, מה נעשה? בנית מטפל, זה לא... לא לידה. לא, לא אורי. אורי מטפל רק מיליון שנה, הוא מיליארד. אם כן... זה לא מערב, אבל זה משהו... עם ישראל הוא נצחי. האם זה הכל נגמר? האם, תראה, א', מה שהמדע אומר, הרבה פעמים הוא משנה דעתו. ב', אולי נשפוך מים על השמש, אני לא יודע, אולי נצליח. או שזה כבר יותר קשה, נעבור לכוכב אחר, זה בעיה, אבל אסור לצאת מארץ ישראל. לא, אז חותכים את ארץ ישראל מלמטה, מספרים פרופלורים, וכל ארץ ישראל עולה, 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 עולה. מה? לא, אני מדבר, נותן עצות לביניתה. לעלות את כל ארץ ישראל, ישר, ישר למעלה, אז זה בסדר. טוב, יש לי כבר 3 פתרונות. לכן, הרגע. אל תתעזבן על אשתך. נצח ישראל, זה בעולמנו. אבל אם הקדוש ברוך הוא בונה עולמות ומחריבן, אז עולמות אחרים זה משהו אחר. טוב. אז השמש יש לו חשיבות גוף. והשני, האדם, יש לו עניין בלתי גשמי, הוא נבדל. יהיה פירוש מה שיהיה בלשון סלם אלוקים. הסברתי לך פירוש, לא הסברתי לך, אמרתי לך שזה עניין נבדל. עניין, זה רזי חוכמה. בסדר שיהיה לא רזי חוכמה. אבל כולנו מבינים שיש עניין נבדל. זה לא הנושא שלנו כרגע, מה זה צלם אלוקים. סוף סוף יש באדם דבר אלוהי נבדל. אז השמש מושל, ואדם מושל. אבל אל תתבלבל, בגלל שאמרתי זה מושל, זה מושל, שזה אותו סוג ממשלה.
זה ממשלה גשמית, זה ממשלה רוחנית. הרב קוק במאמר על החזון, הצמחונות והשלום, של עתיד לבוא, נהיה צמחוני. אבל כתוב, הודו עד גת הים. משמע שנאכל דגים, וכל הודו על דק הים, ועל בהמת השדה, וכולו. לא, זה לא הודו של משה לריץ. הודו על דגת הים ועל עוף השמיים. זה מושל עדין, שמרומם את דגת הים, מרומם את עוף השמיים. שיהיו יותר עילאיים. איך? אני לא יודעים. אבל זה לא דווקא ממשלה, אתה אוכל אותם. והנה השמש והאדם, היותר עליון בעולם הזה. פה בעברית הם היותר עליונים. זה עברית של המערב. כי העולם הזה, למה דווקא אלה שניים? יש בו חומר וצורה. נבדלת. חומר וצורה נבדלת מן החומר. זה מילים של אריסטו. חומר זה המקבל. צורה זה המשפיע. השולחן חומר עץ, צורה ריבוע, או צורה בשביל ללמוד, או בשביל לאכול. כל דבר בעולם יש מקבל ומשפיע. אתה לא יכול לעשות שולחן בלי צורה, אז זה לא שולחן. ואתה לא יכול לעשות שולחן בלי חומר. זה רעיון מופשט. העולם הזה יש בו חומר וצורה נבדלת. והחומר היותר עליון הוא השמש. כי יש לו חומר זך. כלומר, השמש היא חומרית, אבל זה חומר זך. זה אסטרונומיה ישנה. שלא ידעו בדיוק ממה עשוי השמש. עכשיו יודעים בדיוק. אבל איך ידעו שהוא זך? כי חומר רגיל מתקלה. פושט צורה. וכל לא. השולחן ארוך, השולחן הזה, יום אחד הוא ירקב. הפרח ירקב, הצמח ירקב. אפילו אדם מת ונרקב. החומר הרגיל, יש בו הוויה והפסד. הוא לא היה והוא נהיה, הוא נהיה והוא כבר לא נהיה. והשמש היא קבועה. אלפי, אלפי, אלפי שנים של תצביעות אסטרונומיות. אז זה לא יכול להיות חומר כמו שלנו. אז זה חומר זך. שלא מתקלה. זה האסטרונומיה הישנה. אנחנו יודעים שהשמש זה חומר מתקלה. הרי היא מחממת. אז יש שם תגובות תרמוגרעיניות. זה כמו קור מימן. אבל מתקלה לאט לאט. עוד כמה מין, עד שהשמש תיגמר. זה כזה, 15 מיליארד שנה. כמה אמרת? כן, כן, כמה. זה לא, אבל די, מי מתקלם? אחרי זה איך הוא מחמם? זה כל האנרגיה. אבל נורא, נורא לאט, וגם באיזון. זאת אומרת, זה לא פצצה גרעינית. זה קור. לפעמים יש קור גרעיני שמתפוצץ. איפה היה ביפן? שכחתי. סיפור. מה? צ'רנוביל היה. צ'רנוביל היה.
נכון, זה עוד דוד. חוק שימור האנרגיה קיים על שמש? כן, ודאי. כל אנרגיה שבאלו, יש אנרגיה חסרה בשמש. היא חסרה בשמש. אבל זה גרושים. בשביל השמש זה גרושים. ועוד קיים, בגלל ש... אנרגיה, תמימן, זה עצום. מקצת יוצא טונות. זה אז התקלה כמה? 15 מיליארד. זה היה מיליארד, לא משנה, אבל התקלה, זה לא... ודאי התקלה. זה בטיפול במשרד. ודאי יתקלה. יש אפשרות שיתקלה ויתקרר מת. יש אפשרות שיתפוצץ. כשכוכב מתפוצץ זה נקרא נובה. נובה הכוונה חדש בלטינית. לפעמים יש פיצוץ עצום, זה נקרא סופרנובה. פיצוץ אדיר. יש הרבה... יכול להיות שהקדוש ברוך הוא ברא את השמש. זה לא חוק שימור אנרגיה. הוא יצר את השמש. יכול להיות שהוא ברא יש מאין. יכול להיות שהוא ברא יש מיש. אנחנו לא יודעים. אז זה לא בטוח שהתקלה השמש. לפי מה שאנחנו יודעים, היא מתקלה. אבל... זה מיליארדים, מיליארדים שנים, אז אני יודע מה. תספיק לעשות עד אז יחצית לאמא של חז"ל, עוד שבועיים. עוד מה? הקדוש ברוך, יש מחלוקת אצל החכמים. העולם הוא לא קדמון. העולם התחיל. אבל האם העולם ייגמר או לא? הרמב״ם מורה נבוכים אומר שלא. הוא מביא פסוקים. בגימל, שכחתי כמה, הארץ לעולם תעמוד, הרבה פסוקים כאלה. חכמי הרזים אומרים שהעולם יחלה. בונה עולמות ומחריבן בעולמות הרב. אבל יכול להיות שזה משל. זה לא חייב להיות חורבן גשמי. זה כאילו אני אומר, מדינת ישראל זה חורבן הגלות. זה היה כל כך נעים בפולניה ועכשיו הכל, ובאו לנו לארץ. או שבת זה חורבן החול. יכול להיות שזה משל, שזה לא כפשוטו. שחורבן אין הכוונה שלא יישאר כלום, אלא דבר אחר לגמרי. גם כתוב בגמרא, 6,000 שנה ואחד חרוב. אז זה לא יהיה חייב להיות חרוב שלא יישאר כלום, אלא מציאות אחרת לגמרי, מציאות רוחנית עליונה. זה לא רחוק, האלף השישי. זה עוד 220 שנה. אמנם הרמב״ם חושב שזה דת יחיד, הוא דוחה. הוא דן במורה נבוכים. הוא אומר, זה דת יחיד, או זה משל, או זה לא. טוב, אני הסברנו מה זה חומר זך. אנחנו גם היום מוכנים לומר שזה חומר זך. זה לא שולחן, זה לא כמו הירח. זה השמש הוא חצי מימן, חצי אליום. 4 אטומים של מימן מתחברים. לאטום אחד של אליום. אבל יש עודף, והעודף הוא מוקרן. עכשיו אנחנו יודעים באיזה קצב זה נעשה. אנחנו יודעים כמה אנרגיה יוצאת מן השמש. זה לא קשה לחשב. כמה מגיע לכדור הארץ? זווית, חשבון. ושמש הוא עכשיו חצי מימן, חצי אליום, אז יודעים מה גיל השמש. פשוט מאוד. אלמנטרי, מיסטר וואטסון. יודעים את הגיל של השמש, אז הוא בערך באמצע הקריירה. אותו דבר. קדימה. הוא בין 15 מיליארד, יש לו עוד 15 מיליארד.
עכשיו הוא בערך בגיל העמידה. בסדר. אז הוא באמת חומר זך. חומר, אני יודע מה. זה חומר חם בשמש. אני לא מדבר על החום החיצוני, שזה רק כמה מיליונים בפנים, מיליארדים, מיליארדים. מעלות, לא יודע מה זה. וזה חומר זך, השמש. זה לא חומר מהסוג שלנו. אז בסדר, אבל על כל פנים חומר זך, לא זך. חומר. גם חשמל זה חומר. זה לא רוח. גם אלקטרון זה חומר. גם גלים שעוברים דרך הקיר. גלי רדיו, זה גם חומר. חומר זך, עובר דרך הקירות. גלים אלקטרומגנטיים, זה חומר זך. אבל זה חומר. ומעלת הצורה הנבדלת לאדם. השמש זה חומר, החומר הכי הכי טוב שבעולם, אבל חומר. ואדם זה צורה. הוא מטביע את חותמו על ההוויה, האדם. ולכן אלו שניים נחשבים מלאכים. מצד שהם עליונים בנמצאים בעולם הזה. הוא מלך גשמי, הוא מלך רוחני. הוא מלך חומרי, הוא מלך צורני. ואדם נחשב צורה אל הנמצאים כולם, אך, אפילו, אף אל השמש. הוא נותן לשמש את הצורה, את המשמעות, את התוכן, את המגמה. שמש בגרון דום. כן, זה בגלל שהוא פה, הוא ממש שולט על השמש. שמש בגרון דום. לפיכך, וידוע כי החטא הוא מצד החומר, לא מצד הצורה. ידוע. כי אם אדם לא היה לו חומר, רק צורה, הוא היה מלאך. מלאך זה נשמה בלי גוף, לא חותם. לפיכך, מצוות לא תעשה, שלא יעשה חטא, הוא נגד יומות החמה, שאין בה יציאה מן הסדר, אף כי היא גשמית. ודבר זה עוד ידבר בפרק ג' עיין שם. כלומר, יש סדר גשמי, ואדם סדר רוחני. יש סדר חומרי, יש סדר צורני, יש סדר גופני, יש סדר נשמתי, כן. עבירות שנעשות במחשבה, גם בגלל החומר? כן. החומר, כשאתה אומר המחשבה, זה מחשבה שהיא לא נבדלת מן החומר. יש חומר, יש נשמה, מחשבה נבדלת מן החומר, ויש מחשבה שהיא לא משוחררת מן החומר. אז הרמב"ם הר"ל אומר, בסוף באר הגולה, הגמרא, זה מחשבה שהיא נבדלת מן החומר. ולא שהחכם הזה אמר ככה, כי לא היה לו כסף, וכי הדוד שלו, מבינים כל ההסברים האלה. לא, זה נבדל מן החומר. אבל אדם יש לו מחשבות שלא נבדלות מן החומר. הוא חושב על אוכל, הוא חושב על כסף. זו מחשבה שמשועבדת לחומר. כשאדם מת, אין לו גוף. האם יש לו עדיין מחשבות של גוף? הוא עדיין אוהב לאכול, אבל אין שם אוכל. זו השאלה. אבל זה נבדל מן החומרי. הנה, המושל השני הוא הנבדל, כי
כי אדם אינו גשמי גמור, הוא גם לא רוחני גמור. אז הגשמי משפיע על הרוחני. מה שאנחנו רוצים, שהרוחני ישפיע על הגשמי. שהגוף יהיה קדוש. בירושלמי, גוף קדוש. זה מה שאנחנו רוצים. קשר. אבל ודאי שיש מחשבות טמאות. מלות התורה, לא אברהם, אחרי נכם. מחשבות מלוכלכות. זה מחשבה רוחנית שנעשתה מלוכלכת. זה יותר חמור מצד מה. אדם עושה עבירה עם הגוף, אדם עושה עבירה עם המחשבה. הגוף הוא גשמי, אתה עושה עבירה. חמור. אבל השכל, איתו אתה עושה עבירה. ככה הרמב"ם מסביר מורה נבוכים. קשים הרהורי עבירה מעבירה. כי עבירה אתה עושה עם הגוף. לא. צפוי מראש. אבל עם המחשבה אתה עושה עבירה. אוי, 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 אוי. אתה עושה עבירה ברחוב, הפריצות. לא, חמור מאוד. אתה עושה את זה בבית הכנסת? אוי ובוי. זה נורא פי עשר. טוב, עד כאן היום. אפשר לומר כמו שהשמש הוא חומר זך, האדם הוא נבדל גס? האדם הוא נבדל גס. כן, הוא לא נבדל לגמרי. כמו שהשמש הוא. הוא לא נבדל. המחשבה שלו, מה שהוא אמר, היא מושפעת על ידי הגוף. וצריך לשמור עליה, שלא יקרה לה. טוב.